אתם מאזינים למחדשים ומגדילים, פודקאסט האקטואליה של אתר מגדילים, האתר הארצי להתחדשות עירונית. שלום לכולם, אנחנו מתחילים עוד פודקאסט מבית מגדילים ומתחדשים. כאן שמולי כהן, שמאי מקרקעין, SK שמאות מקרקעין, ואני מאוד שמח היום לארח את עדי ויינשטיין, מתכננת ערים, יזמית נדל"ן ומארגנת מתחמים שהתחדשות עירונית. שלום שלום עדי. היי שמוליק, שלום. כיף לראות אותך פה, ואני מאוד שמח שסוף סוף הצלחתי לשכנע אותך להגיע לכאן. אז ראשית תודה. קודם כל תספרי לי משהו לא בפן המקצועי, משהו שאנשים לא יודעים עלייך. בשמחה. אני, לפני הצבא, אני עשיתי שנת שירות וגרתי שנה בטבריה. באופן כללי אני מאוד אוהבת את התנועת נוער שצופים, אני גדלתי שם. ואני עשיתי גם לפני הצבא עוד שנה בטבריה, והגדלתי שם את השבט, צופים. מדהים. וזו הייתה חוויה מדהימה, טבריה עיר מדהימה, במיוחד בהשוואה לתל אביב, שהייתי חוזרת אחר כך הביתה. היו פערים. וואו, לא אי אפשר ללכת לקנות שם חלב, אתה לא מבין בכלל איזה פערים. מדהים, מדהים. כן. תגידי עדי, את לפי דעתי, אחת המארגנות היחידות בארץ, והמארגנים, שאת מתכננת ערים במקצוע שלך. אני בספק אם יש עוד מישהו מהמארגנים שיש לו את המקצוע שמתכנן ערים שכל כך קשור לעולם הנדל"ן. איך התפקיד וההכשרה המקצועית שלך תורמת להיותך מארגנת? אוקיי, קודם כל זה כן, אני מתכננת ערים, והתחום הזה מאוד משתלב, נכון, גם להסביר לבעלי דירות ולעשות את השילוב הזה שבין הידע המקצועי ובין הידע של האנשים שחיים את היום-יום ואת השכונה ואת המתחם. אז כל הידע וכל הקריאת התוכניות וההבנה של רצון העירייה ורצון המנהלת העירונית, זה יוצר איזשהו שיח מקצועי שהוא יותר מפרה, הוא יותר מפרה את הפרויקט, מפרה את המתחם, ובאמת המתחמים שלי עם כל עירייה שאני עובדת בה, ועם כל עירייה שאני בקשר כמעט שבועי על מתחמים שלנו, אנחנו עושים את זה בצורה שהיא מאוד מפרה את הפרויקט, ובאמת התהליך, אנחנו יוצרים איזשהו שיח שיותר מפרה את הפרויקט, ויוצרים תהליך משותף. אני באמת חושב שהבסיס המקצועי, ולא רק הבסיס האדמיניסטרטיבי, באמת נותן פוש אדיר וחוסך בהרבה מאוד זמנים ולוחות זמנים בעולם הארגון. עכשיו תראי עדי, את באמת ידועה כאחת המארגנות הטובות והאיכותיות בארץ. תודה. איך בכלל התחלת לזה? איך בכלל הגעת לתחום הזה? טוב, אני גדלתי בבית של נדל"ן. אבא שלי יזם נדל"ן ויש לו ניסיון של 40 שנה בערך, אז כבר מגיל מאוד צעיר אני מכירה את עולם המושגים, מכירה סוגים של עסקאות, מכירה פתרונות, מנגנונים, כל מה שיש, ועם הזמן באמת הבנתי שאני רוצה להיות זאתי שמובילה את התהליכים בשטח, שמכירה גם את האנשים ומשלבת בין עולם התכנון והידע המקצועי לשיח של הקהילה ושיח של להבין מה הרצון של הבעלים, ומתוך זה ליצור איזשהו משהו חדש. יפה. תראי, אני מאמין עכשיו שהרבה מאוד נציגויות ובעלי דירות במתחמי התחדשות עירונית רואים את הפודקאסט, ואני רוצה לשאול אותך בעיקר בשבילהם, למה בכלל צריך מארגן, מה זה מארגן ומה הוא עושה? טוב, המארגנים, אנחנו הגוף שמוביל את הפרויקט, יחד עם כל היועצים, אבל בגלל שהפרויקטים של התחדשות עירונית הם כל כך מובנים על בעלי דירות ועל בעלי הזכויות בשטח, אז כל התהליך של גיבוש הבעלים, ההבנה של הצרכים, נכון שיש הרבה אנשים שהיום מבינים בתחום, וזה תחום שכבר מאוד אפשר לקרוא עליו הרבה דברים. התמקצע עם השנים. כן, אפשר להתמקצע, וזה נכון, יש גם הרבה נציגויות שיש להם כמה דירות. נכון. אז הם כבר יודעים איך הולך התהליך פה ואיך הולך התהליך פה, אז הם כבר יותר מכירים, אבל עדיין, כדי שהדברים לא ילכו כל אחד לכיוון שלו, כל אחד ייקח את זה לחבר שלו שהוא גם עורך דין, או לחבר שלו שעובד גם בחברה יזמית, אז צריך שיהיה איזשהו גוף אחד, והמארגנים עושים את זה בצורה הכי טובה, יחד עם הבעלים, יד ביד, לכל
לאורך הדרך. אני חייב להגיד שאני מאוד מאוד מסכים. אנחנו, כשמאי בעלי דירות של 200 מתחמים, אני אומר הנציגות, תיקחו מארגן, מהסיבה הפשוטה, תיקחו את בעלי המקצוע האיכותיים ביותר, תיקחו את העורך דין הטוב ביותר, תיקחו את השמאי, תיקחו את המפקח, תיקחו את היועצים, אבל בסופו של יום, מי שמלווה אתכם יד ביד, ומי שתופר את כל הקצוות, זה המארגן, ולא אף אחד מיתר היועצים. כל יועץ מגיע במקום שלו, נכנס, יוצא ונותן מענה, ולכן באמת הערך המוסף שלך כמארגנת הוא אדיר, כדי בסוף לסנכרן את הפרויקט המורכב הזה ולקדם אותו. דרך אגב, מתי את משתלבת בכלל במתחמים, ואיך את מגיעה למתחמים? זה משתנה. זה בעיקר, או שאני פונה למתחמים שאני רואה שיש בהם פוטנציאל, ממש דופקת בדלת. כאילו בצורה יזומה. קשר, כן, מדהים. בצורה יזומה פונה לדירות, לבעלי דירות, או שגם פונים אליי, וזה מהשלבים הראשוניים ביותר, אתה יודע, יש פה איזה מה זה ראשונים ביותר? כאילו השכן מדבר עם השכנה ורוצה התחדשות ואומר, מה עושים עכשיו? ממש ככה. מדהים. גם לדעת לבוא ולהסביר שנייה מהם הזכויות שאפשר לבנות, מה בונים פה, אם בכלל אפשר. אם בכלל יש התכנות בכלל. אם בכלל יש התכנות, יש היום המון גורמים שמשפיעים על זה, ומספחים את זה, וזה, אנחנו נדבר על זה, אבל גם אנחנו יודעים שכדי שפרויקט יתחיל, צריך שיהיה פה איזשהו גיבוש ראשוני של בעלי דירות, וזה אגב גם הדבר שאני הכי אוהבת. מדהים. אני מאוד אוהבת את הגיבוש הזה שפתאום קורה שאנשים שלא הכירו או שלא נפגשו עכשיו 40 שנה, פתאום נפגשים מדהים. בישיבת בעלים הראשונה, מדהים. ואומרים, שיחקנו כדורגל מתחת לבניין, מדהים. וזה, אני מתה על הדברים האלה, זה מה שבאופן כללי התחום מאוד קשה, וזה אחד הדברים שאני הכי אוהבת בו. מדהים. דרך אגב, הפרויקטים עצמם הם ארוכי שנים. זאת אומרת, בממוצע 7, 8, 9, 10 שנים. נכון. ללא... איך את בכלל יכולה ככה... מה מושך אותך בתחום? כי תקשיבי, זה ייכנס לפרויקט. זה לא עכשיו שאתה מגיע לייעוץ, נכנס, מייעץ, יוצא. מה מושך אותך בפרק הזמן הארוך הזה כל כך להמשיך ולקדם את המתחם? טוב, אני חושבת שדי רואים את זה, אני בן אדם של אנשים. לחלוטין. אני מאוד אוהבת אנשים, אני אוהבת מאוד את הסיפורים, ואני מאוד אוהבת את הקשר הזה שיש בין הבעלי דירות. גם שהם מתגבשים, אז נוצרת לנו איזושהי קבוצה כזאת שאנחנו כבר מכירים לאורך שנים, ויש בעלי דירות שאני איתם כבר המון שנים, ואני מכירה את המשפחה שלהם, ואני מכירה את האקסים שלהם, ואת כל הסיפורים. האמת, זה מעורבות מדהימה. כן, זה ממש, זה מה שאני הכי מתחברת אליו בעבודה הזאת, וזה מה שמחזיק אותי, הקשר הזה עם האנשים. נהדר. אני חושב שבאמת השילוב של המקצועיות והקשר, שזה באמת מה ואת עושה להערכתי מה שאת באמת אוהבת וטובה. אבל דיברנו עד עכשיו על הדברים הטובים. עכשיו בואו תספרי לי טיפונת, לא נקרא להם קשיים, בואו נקרא לזה מהם האתגרים שאת נחשפת ביום-יום. אז קצת אמרנו את זה מקודם, שיש בעלי דירות שבאמת מכירים את התחום, גם כי יש להם או כמה דירות, או שהם כבר קראו ומכירים, וזה מצוין. פשוט צריך לדעת לעשות את זה בצורה שהיא מגובשת כל הבעלי דירות ביחד, ולא יצא מצב שנניח ואין מארגן, אז יוצאים למכרז וסתם מקבלים הצעות מיזמים. זה טעות שאני מאוד מקבלת הרבה, ואז פתאום גם יש פה איזשהו משהו שקשה לחפר, כי אתה לא יודע איך להשוות בין ההצעות, אין לך להשוות בין תפוחים לתפוחים. אז לחלוטין. זה בעיה. עוד אתגרים שאת ככה רואה ביום-יום, קשיים שאת יכולה להגיד, חבר'ה, תקשיבו, אני ממליצה 1, 2, 3 ברמת ההתנהלות כדי לקדם את זה? יש גם הרבה מקרים שבהם באמת הזכויות לא מאפשרות איזשהו יציאה למכרז, לפרויקט שיוצא ממשי, וזה באמת משהו, אתה יודע, קשה לצאת לפרויקט, וגם שם, אגב, אני מנסה תמיד למצוא פתרון, בין אם זה לדבר עם העירייה, בין אם להרחיב את המתחם, למצוא פתרונות, כי בסופו של דבר התחדשות עירונית זה הפתרון היחידי, אין פה עוד פתרון אחר
אז תשימי לב שאנחנו חוזרים לאותה נקודה שבסופו של דבר מארגן, להבדיל אולי מה שאנשים חושבים שזה מישהו שאולי מגיע לאיזה פגישה 1 ו-2, אז הוא מסנכרן את בעלי המקצוע, הוא מגיע לוועדה המקומית, הוא בודק את זכויות הבנייה, הוא בודק את ההתכנות הכלכלית, ולכן אני חוזר וחושב שזה באמת, ואני ממליץ תמיד שפונים אליהם בעלי דירות. ללא מארגן, אני בא ואומר להם, חבר'ה, תיקחו מארגן. אני אייעץ לכם ברמה הכלכלית שמאית, והעורך דין ישמור עליכם ברמה המשפטית, אבל המארגן יוביל את המתחם קדימה. אגב, את מזהה שונות בין מתחמים ברמה של שיטת העבודה? אני חושבת שמתחמים היום הפכו להיות יותר גדולים, כן. ויותר מורכבים. גם בעקבות המגמה של עולם התכנון לעשות מתחמים גדולים יותר של כמה בניינים, ולעשות פרויקט שכולל גם תשתיות, שכולל גם בתי ספר, מוסדות ציבור, אז המתחמים הפכו להיות יותר מורכבים, יותר אנשים, יותר דעות. צריך לעשות את זה בצורה שהיא יותר מסונכרנת. ככה שבאמת בעלי דירות שמובילים איזשהו תהליך, הם עושים את זה בצורה שהיא עם ישור קו של כולם ביחד. וזה הכוח של בעלי הדירות בסוף. אין ספק שזה באמת מהווה אתגר. מאחד באמת המגמה זה באמת להגיע להיקפים גדולים, שזה טוב לכולם, גם לגבי ניצול ומיצוי זכויות הבנייה, זה גם נותן כדאיות כלכלית ליזם, קחי דוגמה נושא החניונים. אין ספק שהרבה יותר משתלם לו לעשות מתחם אחד גדול ומתחם אחוד, מאשר עכשיו להתחיל לעשות מתחמים נפתים, בטח ובטח מבני ציבור. עכשיו אנחנו כשמאי בעלי דירות, דבר ראשון שאנחנו עושים את בדיקת הכדאיות הכלכלית, אבל לא פעם אנחנו נכנסים בשלבים ובוודאות אחרייך. איך את בתחילת הדרך בוחן את הכלכליות של הפרויקט? אז ראשית כל אני באמת בודקת מבחינת התוכניות העירוניות, מה ניתן לבנות במתחמים הללו, ואני גם היום עובדת בשיתוף פעולה עם רוב כל המתחמים שיש לי, בין אם זה ברחובות, בבת ים, חולון, הרצליה, אני עובדת עם המנהלת העירונית בצורה מאוד צמודה. ויחד איתם אנחנו באמת יוצרים איזשהו גם חזון תכנוני, וגם עושים את הבדיקת כלכליות הנדרשת, בין אם זה באמת שנייה להסתכל על המספרים ולעשות את זה, וגם, אתה יודע, להתייעץ עם שמאי, שזה גם משהו שאני יודעת לעשות, כדי שבאמת נוכל להוביל את הפרויקט למימוש. אני חייב קודם כל שכחתי להגיד בהתחלה בגילוי נאות, אני מכיר את עדי, ואנחנו עובדים ביחד, ואנחנו מכירים, ולכן באמת אני חושב שלצד ההובלה הבלתי נמנעת של המארגן, אני חושב שהשילוב של בעלי המקצוע בשלבים מוקדמים, ואני תמיד ממליץ, ואנחנו עובדים ככה, גם אני ועדי, וגם עם מארגנים ועורכי דין בכלל, שאת הבדיקת כדאיות הכלכלית, אנחנו אפילו נעשה לפני היציאה למכרז. למה? א', אנחנו עושים, כבר יש לנו פרמטר לבחון את היזמים, אבל לא פחות חשוב, אנחנו מורידים את רף הציפיות של בעלי הדירות, וכולם יודעים לאן הם אמורים להגיע. והם מקבלים את הביטחון הכלכלי, לא רק בניתוח זכויות ובכל הארגון שלהם, הם גם מקבלים את הביטחון הכלכלי בעולם באמת של התמורות. דרך אגב, האם את מזהה במתחמים שאת מארגנת, או לא רק את, מתחמים בכלל, טעויות שחוזרות על עצמן במשך התקופה? כן, אז מה שאמרתי מקודם זה באמת, אני חושבת, הטעות הכי נפוצה שיש היום, זה באמת בעלי דירות או חנויות מכירים היום קצת מחברים שלהם, שמעו במתחם משם, קיבלו ככה, במתחם מזה, קיבלו ככה, וההשוואתיות הזאת היא לא מתאימה בכל מקום, כי לכל בניין ולכל אזור יש את המדיניות העירונית שלו, ואת הזכויות שניתנות לו על ידי העירייה, וזה לא נכון ליצור איזושהי השוואה. מה שגם הרבה פעמים יוצאים ומקבלים ישר הצעות מיזמים, ואז אי אפשר באמת לבחון את ההצעה, אי אפשר לדעת אם ה-20 מטר תמורה האלה שניתנו לי בהצעה, זה באמת משהו שהוא ישים, איך בכלל בודקים את זה, אז שעושים את זה בצורה שהיא מסודרת, עם מכרז, עם גיבוי של המנהלת העירונית, עם גיבוי של שמאים, של עורכי דין, מפקחים, אז עושים את זה בצורה שהיא יותר בריאה ויותר נכונה, וזה גם רואים את זה בשטח, בסוף הפרויקטים האלה, אלה שיוצאים לפועל, ולא אלה שהתחילו עקום.
אני באמת מסכים מה שאת אומרת, כי אנחנו רואים לא פעם פרויקטים שכביכול יצאו מהר, טיק-טק, מכרז, טיק-טק הצעה, טיק-טק יזם שייך לנו עכשיו תמורות, עוברת שנה, עוברים שנתיים, הנציגות שהיו בפרונט סיימו את תפקידם כי כבר על סף הסכם, פתאום מרים את היד אחד מבעלי הדירות ואומר, רגע, מי אמר שמה שקיבלנו הוא ראוי? מי אמר שמה שקיבלנו זה בסדר? ולכן אני חוזר ואומר, ואת בין המובילות שעודות ועושות את זה, תצרפו, המארגן הוא הראשון. הוא באמת, הוא בא לממשק הראשון שמגיע למתחם. ככל שהנציגות ובעלי המקצוע יעטפו את עצמם בבעלי מקצוע, מארגן, שמאי, מפקח, עורך דין, טרום היציאה למכרז, יעברו על מכרז היזמים ביחד, אני חושב שבדיוק כמו שאנחנו עוסקים בעולם הנדל"ן, שאת מכירה אותו לפי דעתי יותר ממני בוותק שלך, ייבנה בצורה יסודית, נכונה ומקצועית, ומה שנראה בהתחלה אולי כביכול סחבת, כי רוצים להקפיד, יחסוך המון חודשים אם לא שנים בהמשך הדרך. דרך אגב, האם יש פרויקטים שאת אומרת שהארגון לא מתאים או לא נחוץ למתחמי פינוי-בינוי בהתחדשות עירונית? אני חושבת שיש מתחמים, בעיקר פרויקטים שהם עם מספר מועט של בעלי דירות. אוקיי. אתה יודע, אם יש איזשהו סכסוך או צורך בגישור בין בעלי דירות, גם אם זה 4 בעלים בבניין, אז כמובן שמארגן יכול לבוא ולתרום. ואת ממש מעורבת בזה? יש סכסוך בין השכנים, לא קשור בכלל סכסוכים של שנים, אתה לא מבין איזה דברים יש. זה לכלך, זה צעק, זה קילל. אתה לא מבין, תביעות, סכסוכים, זריקת כביסה, סיפורים, אתה לא מבין. אבל להפך, אם יש בעניינים שהם מגובשים, כולם באותה דעה, אין הרבה בעלי דירות, כולם סומכים על הנציגות, אז אין צורך. אתה יודע, אני גם יודעת להגיד מתי אין צורך בי, וזה בסדר, לא חסר מקומות. היו מקרים שבא, נראה את המתחם אחר, ואתה שמו, אני פה מיותרת לצורך העניין, בעיקר במתחמים קטנים אני מעריך. כן, אתה יודע, בעניינים 1-2, שבהם אין איזשהו סכסוך, או אין איזשהו צורך שבו יבוא מישהו וידחוף את זה ככה מלמטה, אז הבעלי דירות יכולים לעשות את זה בצורה מדהימה. את יודעת, כמוני כמוך, אני עולה הרבה פעמים לזומים עם נציגויות חדשות, ומציג להם מה הפעילות ומה התפקידים וכו' וכו'. בסוף המצגת יש לי שאלות ותשובות. ואחת השאלות באה ואומרת, האם אתם יודעים, אני פונה לנציגות, מהם הקשיים הגדולים ביותר בתחום התחדשות עירונית? אחד אומר מקצועי, השני אומר המארגן, השלישי אומר היזם, אני אומר להם לא. הסוגיה הבעייתית ביותר בעולם של התחדשות עירונית, היא דווקא בעלי הדירות, הסכסוכים והריבים שמושכים, לפעמים אתה רואה פרויקטים שנתקעים חודשים ושנים, לא בגלל סכסוך עם היזם, כי הסכסוך עם היזם על ידי המארגנת, העורך דין, המפקח והשמאי, יכולים לצלוח כל בעיה. הבעיה שלנו בהתחדשות העירונית ושל בעלי הדירות, היא באמת דווקא הסכסוכים הפנימיים, שלא נובעים מחוסר מקצועיות, שגם זה קיים, אלא באמת מריבים וסכסוכים שבאמת חבל. תגידי, איזה חסמים את רואה מבחינתך שמעכבים פרויקטים היום? מעבר לבעלי הדירות, יש עוד חסמים שאת ככה אומרת, אני חושבת שזה משהו שמפריע לנו היום. טוב, קודם העלית גם את החסם האנושי, שהוא נכון מאוד. זה באמת איזשהו מקום שיכול להוביל לעיכוב משמעותי, וזה המקום שבו השיח והאמון שנוצר יכול לפתור את זה. היום יש גם את הנושא של המטרו, שהוא... אוקיי, איך מה שבאמת סוגיית המטרו? תגידי בבקשה, כן, מסכים איתך. אני יכולה לומר לך שיש לי מתחם של מטרו, ששם הבעייתיות היא גם נובעת בביצוע בסופו של דבר, וגם מבחינת המתווה של המטרו, הוא גם יוצר את הבעייתיות בתכנון, כי בסופו של דבר אין לך... תרחיבי בכמה מילים סוגיית המטרו, כי היא רלוונטית באמת להרבה מאוד נציגויות ששומעות אותנו עכשיו, אם תוכל טיפה להרחיב איפה את פוגשת את המטרו ואיך זה משפיע על הפרויקטים. אז המתווה של המטרו כולל גם תחנות וגם כמובן איפה שהמטרו עצמו צפוי לעבור. יש 6 קווים שצפויים להיבנות, וכמובן שאיפה שיש
את המטרו, את המתווה של המטרו עובר, אז יש איזושהי תב"ע 70, שהיא מאפשרת את העצמת זכויות, ולצד זה היא גם נותנת היטלי השבחה מאוד גבוהים, אתה בטח מכיר... אגב, 5 המשפטים האחרונים שאמרת, אולי זה נשמע, אבל זה באמת משקף את המקצועיות, ושאת יודעת על מה שאת מדברת, אני חייב להגיד לך. כן, בבקשה. אז כן, אז באמת היטלי השבחה גם יוצרים היום בעיה כלכלית הרבה מהפרויקטים, וגם מבחינה ביצועית, זה משהו שכמובן בעייתי בפרויקטים, מבחינת התת-קרקע, מבחינת החניונים, מבחינת העלייה לגובה, יש הרבה חסמים ששם נמצאים, וגם, אתה יודע, זה הסוגיה שהכי כואבת אולי נראה לי במדינה, זה הנושא של הממ"דים, שגם שם יש פה איזשהו... האמת שאני לא יודעת להגיד אם זה נכנס כבר או לא, אבל להגדיל את הממ"ד זה גם משהו ש... זה עוד לא נכנס, אבל מדברים עכשיו על הגדרה של בין 3 ל-6 מטר לממ"דים, אבל גם זה לטבעות שהופקדו. מה שאמור מצד אחד לתת מענה מעולה ולהגדיל את שווי הדירות של מתחמי פינוי-בינוי בין 3 ל-6 מטר, גם אם ניקח את המקומות הזולים ביותר בארץ, זה בין 100 ל-200 אלף שקל, רוב ה-3 ו-4 זה מגיע לתוספת של 400 ו-500 אלף שקל לדירה, רק בגין הרצון להגדיל את שטחי הממ"דים. שזה, אגב, זה רעיון נפלא. אני באיראן ממש גם חשבתי על זה, ודיברתי על זה עם הנציגויות, תוך כדי שאנחנו דיברנו בוואטסאפ, וחלק גם התייעצו איתי אם כדאי ממ"ק או כדאי ממ"ד. דיברנו על זה הרבה פעמים בפגישות של נציגויות אחרי זה, אבל אתה יודע, זה גם יכול באמת להרים קשיים ברמה הביצועית, ברמה התכנונית, לכל דבר שיכול, כל פרויקט שיבוא. זה מה שצריך לחשוב עליו. אז קודם כל, שהמאזינים ששומעים אותנו עכשיו, או שרואים אותנו, אז תבדקו באיזה סטטוס. אני יודע שיש נהירה של יזמים לוועדות המקומיות, לעדכן את התוכניות שהוגשו, על מנת להגדיל. זה אינטרס של היזמים, כי אמנם הם נותנים יותר תמורות לבעלי הדירות, אבל הם מגדילים את שווי הדירות החדשות שלהם, שיוצאות לשוק החופשי, ולכן יש פה אינטרס משותף, גם של בעלי הדירות, וגם של היזמים. אמנם, זה עלול לעכב בחצי שנה לערך את התהליך, אבל זה עשרות מונים בכדאיות הכלכלית. הרי בתחילת הדרך אני ואת מתווכחים מול היזמים על חצי מטר פה, חצי מטר שם. פה אנחנו מקבלים 3 עד 6 מטר. זה ייצור שוק דירות חדש לגמרי בכל שוק הדירות. נכון. אוקיי, ועכשיו ככה לסיום. מה הם הטיפים? הוא רואה אותנו עכשיו נציג, הוא לא נציג, הוא דייר בבניין. והוא רוצה לקדם התחדשות עירונית בבניין שלו, הוא בכלל לא יודע אם הוא זכאי, הוא בכלל לא מכיר את השכנים, הוא בכלל לא יודע מה קורה בבניינים האחרים. תני לי בבקשה את הטיפים, מה בעל דירה צריך לעשות שהוא רוצה לקדם את ההתחדשות העירונית אצלו באזור, אני אפילו לא קורא בבניין, אצלו באזור. אני חושבת שאולי הטיפ הכי מעשי שאני יכולה לתת, זה להיכנס לגוגל ולכתוב מנהלת עירונית, ולכתוב את השם של העיר שלו, כן. ובאמת לקרוא, תמיד באתרים של המנהלות עירוניות יש המון מידע, ומידע טוב, וחשוב לקרוא ולהבין, וגם לראות איזה פרויקטים יש כבר באזור, אם בכלל, כי לא כל בניין מתאים להתחדשות עירונית, זה אנחנו יודעים, אבל זה נראה לי הטיפ הכי גדול שאפשר קצת לקרוא ולהבין את החומר, ולאחר מכן גם לראות מבחינת השכנים, לראות אם יש רצון, אם יש פתאום איזה מישהו או כמה אנשים שלא מוכנים לשמוע, אז יכול להיות שצריך איזשהו קודם להבין קצת יותר לעומק מה בדיוק הנקודות ששם זה יושב אצלם, ולאחר מכן כמובן לקרוא לי. אני הייתי, יפה שאת אומרת זה ככה, אני אומר, כל דברו איתי, אבל אני יותר מסכים. עדי ויינשטיין, מתכננת ערים, יזמית נדל"ן ומארגנת מתחמי התחדשות עירונית, היה לי כרגיל מאוד נעים, מאוד מקצועי, והיה לי כיף גדול. תודה רבה שבאת. תודה לך על ההזמנה. בכיף גדול. 100%, ביי ביי. ביי. אתם מאזינים למחד שימוע. אתם מאזינים למחד שימוע מגדילים, פודקאסט האקטואליה של אתר מגדילים, האתר הארצי להתחדשות עירונית.